שלום ובוקר טוב. לפני שנתחיל רציתי רק לאשר שאתם מצליחים לשמוע אותי, אפילו לראות אותי. הפעלתי את הוובקאם. בצד ימין יש רובריקה של שאלות. אם מישהו יכול לענות לי שהוא או היא שומעים אותי, אני אשמח. אני שנדע שאתם כן שומעים. שומעים, שומעת? מצוין. אז אני מקווה שרואים אותי גם בפינה. שמי יונתן בן דור, מנכ"ל ישראל תורמת. היום אני מחליף את טל, שיצא לחופשה בלונדון. מאוד מקנים בו. הוובינר היחסי קצר, אני מקווה שיהיה בסדר גודל של חצי שעה 40 דקות. יהיה על נושא של התרמה וריצה, ועל המערכת החדשה שיצאנו לכם בכוונה או בניסיון לעזור לכם למנף את מרתון ירושלים ומרתון תל אביב ככלים לגיוס תרומות לעמותותיכם. במהלך הוובינר אתם מוזמנים לשאול שאלות בצד ימין. אני או יענה באופן מיידי או לא יענה באופן מיידי, כי אני יודע שהתשובות תבוא בהמשך. מקסימום אם השאלה שלכם לא נענתה במהלך הוובינר, תוכלו לשאול את השאלות בסוף הוובינר. אני יודע שכתוב דיוויד רוטסטין, אני לא דיוויד רוטסטין, אבל זה השם שהשתמש לצורך פתיחת החשבון. אז נושא הוובינר יכול להיות, שנייה, אני צריך לסגור את הרובריקה הזאת. אחד, אני קצת אדבר על הקונספט הזה של peer-to-peer fundraising, או חבר מתאים חבר. אגב, אם אתם רוצים לשאול שאלות בשפה אנגלית, כמובן שזאת שפת אימי, אז אתם מוזמנים לשאול, אבל אני אדבר בעברית. אז קודם כל אני אדבר על הקונספט של חבר מתאים חבר, או peer-to-peer fundraising. אני אדבר קצת על מרתון לונדון, שבינינו הוא המודל האידיאלי לחיקוי. 3 דוגמאות של הצלחה של עמותות בישראל במינוף אירועי ספורט לצורך גיוס תרומות, קצת אודות הקמפיין שיצרנו שנקרא רצים למען מטרה, וכיצד תוכלו לקדם ולהשתמש בקמפיין ועלויות שכרוכות בה. מה הם האתגרים העיקריים בעיניי של מגייס התרומות הישראלי? בעיניי זה מתחיל בהיעדר משאבים. אני תמיד שומע שכן, אנחנו רוצים להיות פעילים באינטרנט יותר, אנחנו יודעים שאנחנו חייבים להיות בפייסבוק כמו שכולם בפייסבוק, אבל יש רק מגייס כספים אחד, אם בכלל הוא או היא במשרה מלאה, חסר לנו משאבים. אנחנו רוצים לעשות עוד ועוד קמפיין, עוד ועוד פעילות, אבל מה לעשות, המשאבים מוגבלים. גם אין לנו תקציב שיווק גדול, בכיף היינו רוצים להעסיק את ישראל תורמת, לרכוש כלים מתקדמים לגיוס תרומות באינטרנט, אבל אין לנו תקציב לזה, אז מה נעשה? זאת המצב שבו אנחנו מתמודדים. אבל אני גם שומע מצד העמותות שאפילו אולי יש להם תקציב ויש להם משאבים, שחסר להם קהילה. מה זה קהילה? קהילה יכול להיות שאין לכם בכלל רשימת תפוצה גדולה, יכול להיות שיש לכם רעיון מדהים לקמפיין, אם זה Giving Tuesday, אם זה מרתון, אם זה קמפיין שאתם מתחילים לתכנן לקראת פורים או פסח, אבל אין לכם רשימת תפוצה. וכמו שנאמר בביטוי, אם העץ נופל ביער ואין אף אחד לשמוע את נפילתו, האם הוא באמת עשה רעש? כנ"ל עם הקמפיין שלכם, אם אין לכם למי להפיץ את הקמפיין או למי לספר, אז באמת היה לקמפיין בכלל. גם אין לכם מאגר תורמים גדול, בואו נגיד שאתם רוצים להתחיל באינטרנט, אבל כל התורמים שלכם הם תורמים מסורתיים, אין לכם כתובות אימיילים, אתם מתחילים בעצם עם אפס או עם משאבים מאוד מוגבלים. אז השאלה שאני שואל אתכם הוא בעצם, מה אם יכולתם למנף את הקהילה הקיימת שלכם, על מנת לגייס יותר חברים, תומכים ותורמים? ומה אם יכולתם גם לגייס
בחינם מאות מגייסי תרומות חדשים. הצעה מעניינת, לא? בעיניי אני טוען שהדבר הזה הוא מאוד אפשרי, וזה מתאפשר בשיטת גיוס תרומות שנקרא peer-to-peer fundraising, או גיוס תרומות בשיטת חבר מטרים חבר. זו שיטה מאוד מוכרת בחוץ לארץ, אבל רק עכשיו מתחיל להגיע לארץ, או לפחות אנחנו מנסים לדחוף אתכם לאמץ את הגישה הזאת, כי בעיניי יש המון פוטנציאל. הקונספט הוא מאוד פשוט. בעבר הדינמיקה של העמותות, שנייה, אני חושב שאני יכול להפוך את זה שנייה, יופי. אז בעבר הדינמיקה היה אחד שבו העמותות מתרימות מהציבור, הדינמיקה היה עמותה מול הציבור, וב-peer-to-peer fundraising או חבר מתרים חבר, בעצם העמותה שלכם הופכת את הציבור שלכם למתרימים, אתם באים אל הקהילה שלכם, שזה חברי הפייסבוק, אנשים שנמצאים ברשימת התפוצה, ואז אתם מפעילים אותם כדי לפנות לציבור שלהם, לציבור חדש. עכשיו, בפועל זאת שיטת גיוס תרומות שמאפשר לכם ליצור קהילה חדשה ולהתרים דרך הקהילה הקיימת. אתם בעצם פונים לציבור שלכם ומבקשים ממנו להיות מתרים או לגייס עבורכם תרומות. הוא עכשיו מגייס את החברים שלו, בני משפחתו והחברים, והם עכשיו הופכים להיות התורמים החדשים של העמותה שלכם. אתם כמובן חוזרים לאותם חברים והופכים אותם למתרימים, ואז המעגל מתחיל שוב פעם. בעצם ככה אנחנו בונים ומנטפים קהילה קיימת לצורך בניית קהילה תורמת וקהילה מתרימה חדשה. והקונספט הזה של גיוס תרומות בציבור בצורה של peer-to-peer או חבר מתרים חבר, גם מאפשר לכם למנף את הרשתות החברתיות וקהילות אינטרנטיות בצורה מאוד מאוד אפקטיבי. כי כשהמתרים שלכם, החבר שלכם או התומך שלכם עכשיו מפיץ את השמועה, הוא יכול גם לבקש מהחברים שלו להפיץ את זה לחברים שלהם. ואז צופה אחד הופך להיות 4 צופים, שהופך להיות 30, 40, מאות צופים, וכך קידמתם את הקמפיין שלכם בצורה ויראלית, איך שזה נקרא, אחד מדביק אחרים. בעיניי, למה כדאי לכם להשתמש בשיטה הזאת של חבר מתרים חבר? קודם כל, זה מאפשר לכם להגיע לציבור חדש, באמצעות הציבור הקיים שלכם. אתם יכולים למנף את הרשימה שיש לכם, ולהשתמש ברשימה הזאת, על מנת להגדיל אותה ועל מנת לבנות יותר חברים. אם 100 חברים אותו מוצאים שלכם, כל אחד יביא לכם עוד 50 חברים, 50 תורמים או כתובות אימייל. רק דרך 100 חברים הגעתם ל-5,000 כתובת אימייל ותורמים חדשים. זה דרך מאוד אפקטיבית להגדיל את הרשימה, בלי צורך לקנות רשימות מאינדונזיה, כל השטויות האלה שאני שומע שהעמותות עדיין עושות. שני, זה הופך את הציבור הלא תורם לציבור שכן יכול להביא ערך כספי. נשאל הרבה על ידי ארגונים כמו, פאלי השמות, כמו צופים או ארגונים שמפעילים צעירים רבים, מכינות, גם כן. יש לנו קהילה גדולה ומתומרצת מאוד, הרבה צעירים שכן רוצים לעזור לנו, רוצים לפעול למעננו, אולי אפילו יוכלו לגייס למעננו, אבל לא נוכל להתרים מהם, אין להם הרבה כסף בכיס. איך נוכל למנף את הנישה בזה? וכמו שגילתה האגודה למלחמה בסרטן לפני הרבה שנים, אפשר למנף קהילה לא תורמת ולהפוך אותם למתרימים, כמו שהילדים פעם הקשו בדלת. אפשר להפוך את הילדים שלנו, הצעירים שלנו, או אפילו קהילה ענייה, שלא במקום שבו היא יכולה לתרום, למתרימים, כי מי שלא יכול לתרום עדיין יכול להתרים. אם אפשר להביא את הילד הזה שמשתתף במרוץ, או
לדוגמה במרתון תל אביב ומרתון ירושלים, הוא כן יכול אולי לא לתרום, אבל כן יכול להתרים מהאבא שלו, מהסבא שלו, מהבן דוד שלו, אולי מהחברים שלו היותר בוגרים, הוא כן יכול להביא לנו הרבה ערך כספי, למרות שהוא בעצמו לא יכול לתרום לנו. אבל הוא גם מגביר את המעורבות ותחושת של קהילה. אני מדגיש בפני העמותות כל הזמן, שצריך לבוא אל הציבור שלכם, ולא רק להגיד, תרמו לנו. צריך להגיד, תהיו חלק מהקהילה שלנו, בואו תהיו מעורבים, אתם יכולים לעשות שינוי דרכנו, אתם יכולים להשפיע דרך העמותה שלנו, בואו יהיו איתנו שותף. זו עוד אמצעי שבו האדם שאליו אתם פונים, יכול להיות מעורב בפעילות שלכם, ויכול לקדם את המטרה שלכם, בלי להוציא שקל. אבל אנחנו גם יודעים שהשיטה הזאת היא מאוד מאוד אפקטיבית. כשאתם פונים לציבור שלכם ומבקשים מהציבור שלכם לתרום, הסיכוי שהוא יענה אל הפנייה הזאת, במיוחד אם זה דרך האינטרנט, הוא אולי 2%. אחוז פתיחה של אימייל ממוצע של 25% הוא מצוין. אחוז ה-click-through rate של 8-10% הוא סטנדרטי. ואחוז התרומות שמתבצעות כתוצאה משליחת דיוור, אם הוא 1% או 2%, זה סטנדרטית. אבל אנחנו רואים לפי סקרי דעת קהל שבוצעו לפני כמה שנים, ובעיניי המספרים עולים כי התופעה הזאת רק גדלה בשנים האחרונות, 75% מהציבור אמר שהוא יתרום לעמותה אם הוא יתבקש לעשות זאת על ידי בן משפחה. 75% אמר שאם בן משפחה יבקש ממנו לתרום לעמותה מסוימת, הוא יענה בחיוב, זה 75% העתק. ואם זה חבר שמבקש מחבר אחר, יאמר להם 60% נהנו שהם יסכימו, שהם יתרמו. ומה הסיבה שאנשים נהנים כל כך בחיוב לפנייה של חבר? זה בעצם הדינמיקה שאנחנו הולכים לדבר עליה עכשיו. אם החבר יבוא אל החבר שלו ויגיד, יאללה חברים תרמו לעמותה הזאת, הציבור שלו לא כל כך יענה בחיוב, כי למרות שאני מאוד מחובר לעמותה הספציפית, החברים שלי לא כל כך מחוברים. אני יכול לעלות פוסט לפייסבוק ולהגיד, יאללה חברים, יש קמפיין של צבע, אבל אם החברים שלי לא מחוברים לצבע, אז למה שהם יתרמו? הם לא כל כך מחוברים. הדינמיקה של חבר מתרים חבר הוא אחר. הוא לא מבקש מהציבור שלכם להפוך להיות שגרירים פשוטים, ולבקש מהציבור שלהם לתרום לעמותה שלכם. הוא דווקא מציע משהו קצת אחר. הוא מבקש מהציבור שלכם להצטרף לקמפיין, להכניס לו תוכן אישי, ואז להפוך את הפנייה לאישית. בעצם הקונספט הזה מציע מצב שבו אני, חבר העמותה, יוצר מעין קמפיין אינטרנטי לגיוס תרומות אישי, משהו משלי. ואז איתו אני בא אל החברים ואל בני משפחה שלי, ולא אומר להם, יאללה חברים, תרמו לצבע, אני אומר להם, יאללה, דודי, בני דודי, אבא, אני עכשיו מקדם קמפיין, האם תוכלו לעזור לי? אני מנסה לגייס תרומות למען צבע, תוכלו לעזור לי? ומכיוון שהבקשה, מכיוון שהפנייה היא אישית, ביניני לבין החבר, ביניני לבין האבא, ביניני לבין הסבא, איך הבן אדם הזה לא יענה בחיוב? אם אני אבוא לחבריי מהיחידה או מהמחזור, ואני מבקש מהם לעזור לי, בצורה מאוד אישית, בעיניי הסיכוי שיענו בחיוב הוא מאוד מאוד גדול. עכשיו שומעים אותי? אוקיי, הבנתי שבאתם אותי לכמה דקות. אז הנקודה שאני מנסה להדגיש לאורך הדרך הזאת, שבן אדם שהולך לפנות לציבור שלו, לא הולך לפנות בשם העמותה, הוא הולך לפנות בשמו. הוא הולך להגיד, חברים, בואו תעזרו לי לקדם את הקמפיין שאני יצרתי למען המטרה הזאת. אז מי שבא לתרום לא מרגיש שהוא תורם למטרה שהוא אינו מחובר אליה. הוא מרגיש שהוא הולך לתרום כדי לעודד את החבר שלו, כדי לתמוך בבן דוד שלו, כדי לעזור לנכד שלו. אז זה מכניס תוכן מאוד אישי, ומזה נובע
הקונספט של חבר מתרים חבר, זה לא חבר מתרים למען עמותה, חבר מתרים מהחבר שלו למען הקמפיין שלו. עכשיו, השימוש העיקרי בשיטת חבר מתרים חבר, איך שאנחנו רואים את זה בעולם, זה דווקא באירועי ספורט. והאירוע הגדול בעולם הוא מרתון לונדון. מרתון לונדון הוא אירוע התרמה הגדול בעולם ושובר שיאים כל שנה. שנה שעברה השתתפו במרתון לונדון 36,000 רצים, ו-74% מהם גייסו תרומות למען עמותות. זה אומר שכל אחד מהרצים האלו, 25,000 רצים, יצאו קמפיין למען כל עמותה בריטית, וגייסו תרומות למען עמותה ספציפית. יש למישהו רעיון כמה סך הכל גויס שנה שעברה במרתון לונדון? כמה גויס רק שנה שעברה? אתם יכולים לענות כאן באזור השאלות, אם יש לכם מושג של כמה גויס שנה שעברה על ידי הרצים. תנחשו, בגדול. ביליארד, זה לא מילה, זה ביליארד, זה מיליארד. 10 מיליון. אבל אנחנו חושבים על מספר מאוד גדול, נכון? בהחלט. שנה שעברה גויס 52 מיליון פאונד, שזה משהו כמו 100, כמה זה? כמעט 180 מיליון דולר גויס על ידי הרצים. זה שיא עולמי של גיוס תרומות באירוע אחד. 52 מיליארד פאונד גויס באירוע אחד על ידי הרצים. איך שהם יצאו את המרתון שם בלונדון, הוא בעצם שם דמי השתתפות משולמים על ידי העמותה עבור המשתתף, והמשתתף בעצם מתחייב לגייס תרומות למען העמותה. כל רץ גייס בממוצע כ-1,800 פאונד, אז כמעט 3,500 דולר גייס כל רץ. עכשיו, בטח אתם אומרים לעצמכם, בסדר, זה הבריטית, יש תרבות נתינה אחרת באנגליה, זה לא יכול לקרות בארץ, ישראלים קמצנים, הרצים לא רוצים לגייס תרומות למעננו, לא נוח לנו לבקש, אבל אני כבר אציג לכם כמה דוגמאות להצלחה שיסתור את הטענה ההיפותטית שאמרתי עכשיו. עמותת שלווה בשנים האחרונות במרתון ירושלים מבקשת מהציבור שלו לרוץ למענם. תומכי העמותה נרשמו למרתון דרך אתר שלווה, העמותה רושמת אותם מול העירייה, וכל מי שנרשם דרך העמותה מתחייב לגייס תרומות למען העמותה. הרצים מתקדמים את שלווה מול החברים במשפחה, כמו שתיארתי בתהליך, ואצלם 240 רצים השתתפו וגייסו מעל 1,000,000 שקל. זאת אומרת שכל משתתף בממוצע גייס כ-4,000 שקל כל אחד. 4,166 כדי להיות מדויק. תוצאה לא רע. עמותת סנרייז, רק לפני כמה חודשים, במרוץ הלילה של נייקי, הם גייסו 103 רצים. דווקא במקרה של סנרייז היה מאוד מעניין, כי הם לא באו לרצים מקצועיים, הם דווקא באו למדרכים שלהם, ילדים שהפעילו את קייטנות הקיץ שלהם. אם אתם יודעים, עמותת סנרייז מפעילה קייטנות קיץ לילדים עם סרטן. היא ביקשה בסוף הקיץ מהמדריכים והמדריכות לרוץ איתם במרוץ נייקי. אני לא חושב שהרבה מהם התכוונו אפילו להשתתף במרוץ, אבל הם שכנעו אותם לקחת חלק במרוץ. הם אפילו שילמו את דמי ההשתתפות במרתון, והם שכנעו 103 רצים לרוץ איתם למען ילדי סנרייז. סך הכל ה-103 רצים האלו גייסו כמעט 200,000 שקל. ותזכרו, הרצים האלו, המשתתפים, היו
בממוצע בני 18, 19, 17, הם לא מבוגרים, הם צעירים מאוד, והם גייסו ביחד כמעט 200,000 שקל, כ-2,000 שקל כל אחד. ובעצם הם הפכו את מספר המשתתפים האלו למאגר תורמים מאוד מאוד גדול. הם הצליחו לגייס הרצים האלו, שבסוף יצא ל-98 שכן קידמו קמפיינים בפועל, הם גייסו 780 תורמים. זה אומר שכל אחד בממוצע גייס כ7-8 תורמים. ולמה זה חשוב? כי העמותה הזאת יצאה מהקמפיין לא רק עם 200,000 שקל בכיס, אבל עם שמותיהם של 780 תורמים חדשים, לא סתם אימיילים, לא משהו שקנו באינטרנט, 780 תורמים חדשים, תורמים שהם כמובן יכולים לבקש מהם תרומה חוזרת, לבקש מהם להתרים למענם, לרוץ למענם במרוצים הבאים, זה נכס אדיר בעיניי. גם היה אירוע שעזרנו להקים, Swim for סדנה, צליחת הכנרת, מעלה מ100 משתתפות, וזה היה צליחה לנשים בלבד. הם הצליחו לגייס 238,000 שקל, מ-1,181 תורמים חדשים. זה אומר שכל משתתפת גייסה כ11 תורמים חדשים, וגייסה על 2,400 שקל כל אחד בממוצע. ומה שמעניין שהוא לפחות בקמפיין הזה, 58% מהתרומות בוצעו על ידי ישראלים, ורק 40% מהתרומות בוצעו על ידי חולניקים, לעומת שבקמפיין הזה כמעט כל הסוכות היו אנגלו-סקסיות. בקמפיין של סנרייז, כמעט כל המשתתפים והתורמים היו ישראלים, אז הטענה הזאת שישראלים לא יתרימו או לא תורמים, פשוט לא מדויק, הוא לא נכון. אני דווקא אחד שטוען שיש את התנאים הכי בשלים בעולם לקמפיין או לקונספט של חבר מתרים חבר, כי הקשרים הבין אישיים בארץ הם כל כך חזקים. לעומת אמריקאי שהמשפחה שלו גר בצד השני של המדינה, כאן המשפחה שלנו, חברי היחידה, חברים מהאוניברסיטה, יש לנו יחידות כל כך חמות וקרובות, שאם אנחנו נבקש טובה ממישהו, במיוחד אם זה למען מטרה חברתית, אני ממש לא מדמיין מצב שבו נקבל תשובה שלילית. אני יודע שכשאני יצרתי קמפיין שנה שעברה, כשאני רצתי במרתון תל אביב, פניתי לכל החברים שלי ואמרתי להם, אני רץ במרתון תל אביב למען בית הספר לילדים חולים בבית החולים סורוקה, האם תוכלו לעזור לי? אני לא חושב שהיה לי חבר אחד שלא תרם, אני אפילו אמרתי שאם אני אצליח להגיע ליד גיוס תרומות שלי, שאני הצבתי אותו ב3,000 שקל, אני מתחייב לרוץ את כל המרתון בתחפושת של תינוק. חברים שלי תרמו כפול מזה, כמעט 6,000 שקל, ורצתי את כל המרתון, טוב, את המסלול הקצר, ורצתי את המסלול שלי מחופש כתינוק. קיימתי את ההבטחה. ובסופו של דבר, גובה התרומה הממוצעת לא הייתה 10 שקל כמו ב-SMSים, היה מעל 200 שקל התרומה הממוצעת. עכשיו, מהו הקמפיין שאנחנו מנסים לקדם? הקמפיין נקרא רצים למען מטרה, והקונספט המאוד מאוד פשוט. אנחנו נותנים לכם את הכלים ואת הבמה לעודד ולהביא את הציבור שלכם לגייס תרומות למענכם כחלק מרוץ תל אביב וירושלים. ועוד שנייה אנחנו נעיין בקמפיין עצמו, ואני אעבור לחלקים ותוכלו לשאול שאלות. מטרות הקמפיין הן כמה. אחד, לתת לכם מסגרת לקידום הרעיון של ריצה למען מטרה, ולמצוא לרצים את הכלים ליצירת קמפיין אינטרנטי, בצורה קלה, מהירה ופשוטה. וחשוב לי להדגיש את הרעיון האמיתי מאחורי ריצה למען מטרה, היא לא מה שיש היום באתר של מרתון תל אביב, שנתנו ממש מס שפתיים לקונספט הזה. בעצם הם מעודדים את ציבור הרצים, לא יודע, לשלוח לינק לאתר של העמותה לכל החברים שלהם. אני לא מכיר אף עמותה שהגישה שקל דרך הדבר הזה. אנחנו חייבים בעצם למצוא כלים לציבור שלנו, להקים קמפיין אינטרנטי משלהם,
שאותו הם יכולים לשלוח אל הקהילה שלהם, וזה מה שיצרנו להם, ולכם כמובן. אבל אנחנו גם חשבנו שצריך ליצור איזושהי תמריצים לרצים להתנסות בדבר הזה, מכיוון שהקונספט הוא כל כך חדש ולא טבעי ואין תרבות כזאת בארץ, אז בואו נתת להם עוד פוש. והפוש זה השובר שלו, נדבר בעוד שנייה. ובעמוד הבית של הקמפיין שלנו רצינו לגעת נתן לכם במה לקדם את הקמפיין שלכם. עכשיו בואו נסתכל שנייה על האתר עצמו, אני אהיה באתר בעברית אבל יש אתר באנגלית גם כן. שזה ב-Israel Gives Marathon במקום ישראל תורמת מרתון. הקונספט הוא מאוד פשוט ונקי, זה האתר הכללי, כאן הציבור יכול או להצטרף לקמפיין שלכם, ועוד מעט נדבר על איך תוכלו להוסיף את הקמפיין שלכם, או יוכלו ליצור עמוד גיוס תרומות מאפס, ועוד שנייה אנחנו נדבר על ההבדל בין שני דברים. כאן יש קצת הסבר איך זה עובד, קודם כל הם נרשמים למרתון בעצמם, אז הם מצטרפים לקמפיין גיוס תרומות שלכם, ונעבור על התהליך הזה בעוד שנייה, או הם יכולים ליצור קמפיין מאפס, ואז הם מקדמים את הקמפיין. והקיץ' או המבצע המעניין של הקמפיין הזה הוא בעצם מתן אינסנטיב ספורט כלכלי כזה. שבו אנחנו אומרים על כל 500 שקל שאתם מצליחים לגייס למען העמותה, אנחנו ניתן לכם שובר קנייה בוורטיים או ספורט בסך 100 שקל. שתוכלו להשתמש לצורך קניית נעלי ריצה חדשים, שורצים, מה שאתם רוצים. בעצם נותן לי אינסנטיב אחד להתנסות, כי אין לי מה להפסיד, אני יכול רק לזכות באיזושהי תוספת, וגם נותן לי אינסנטיב לקדם את זה כמה שיותר, כי אם עכשיו אני אגייס 4,000 שקל, בוא נגיד, מהחברים שלי, אז אני יוצא עם כרטיסי קנייה מאוד מאוד משמעותיים, אני יכול לעשות ממש מבצע שופינג. כאן אנחנו רואים את הקמפיינים שעמותות יצאו, כאן כבר הכנסנו את הקמפיין של לקט ישראל, וכאן נשמח להכניס את הקמפיינים שלכם. כאן יש קצת טקסט והסבר על איך עובד גיוס תרומות, איך להיות מגייס תרומות תדיר, שאלות ותשובות וכד וכד. למעלה יש כאן אפשרות למצוא קמפיין שיצא החבר שלהם, בואו נגיד שדני סיפר לי על זה שהוא משתתף בקמפיין הזה, שכח לשלוח לי את הלינק הישיר לקמפיין שלו, אבל סיפר לי על הקמפיין הזה, אז יכול למצוא את הקמפיין דרך הלינק הזה. אני יכול להצטרף לקמפיין של העמותה, שיוביל אותי לחלק של למטה של הקמפיינים, שלא צור קשר, ואז הקמפיין בשפה האנגלית. עכשיו, איך נראה קמפיין של עמותה? בעצם הקמפיין נראה ככה, בואו נפתח את הקמפיין של לקט. בעצם הקמפיין נראה ככה, ואני אפתח אותו באקספלורר שנייה. יש בעיה במחשב של טל, או קוקיז. שנייה. הנה הקמפיין של לקט ישראל. בעצם לקט ישראל הציבה לעצמה יעד כספי כולל של 100,000 שקל. הם יצאו את הבאנר הזה, העיקרי, עם שני כפתורים, הצטרפו ותרמו, לחזור לזה עוד שנייה. הם תיארו קצת אודות הקמפיין שלהם. כאן אנחנו רואים את הקידום של היעד. הם שמו תמונות ווידאו אודות העמותה. וכאן אנחנו כבר רואים מספר משתתפות דווקא, שני משתתפות ושני משתתפים, שכבר הצטרפו לקמפיין והתחילו לגייס תרומות למען העמותה. אלה הרצים והרצות
שמגייסות תרומות למען העמותה. איך רץ עכשיו מצטרף לקמפיין שלקט עכשיו קידם? קודם כל לקט יצר את הקמפיין הזאת דרך הפלטפורמה של JRaise, ועוד מעט אני אשלח לכם את הלינק, כיצד תוכלו ליצור קמפיין משלכם בצורה זאת. הם יצאו את הקמפיין הזה, ואז הפיצו את הלינק הזה לחברי הקהילה שלהם, לתורמים, לכתובות אימייל, והם גם מקדמים את זה מול הרבה חברות. אדם נכנס לעמוד הזה ומחליט שהוא רוצה להצטרף לקמפיין. הוא לוחץ על כפתור הצטרף, הוא עושה לוגין with פייסבוק, שבו הוא מתחבר לחשבון הפייסבוק שלו. אני אעשה את זה עם חשבון הפייסבוק שלי. ואז הוא מבקש ממני להוסיף משפט 1 או 2, בעברית, באנגלית, אודות הקמפיין. אודות הקמפיין שאני עכשיו מקדם. ואז אני מקבל את הכלים בתור מטרים עכשיו לקדם את הקמפיין הזה. אני יכול להעלות את זה בערוצי מדיה חברתית שלי, או אני יכול לשלוח אימייל לכל רשימת תפוצה שלי. יש לנו מנגנון מאוד פשוט שמאפשר לי לייבא את רשימת התפוצה שלי, כתובות אימייל מהאוטלוק, מג'ימייל וקאד, ולשלוח אימייל המוני לכל החברים וכל הבני משפחה. ובעצם מה שנוצר, אני אפתח את הקמפיין של שמואל כאן, בעצם נוצר קמפיין לשמואל. המערכת פשוט שאב את תמונת הפייסבוק שלו ויש לי אותו פה, וזה המשפט ששמואל כתב אודות למה הוא רץ למען הקמפיין. עכשיו זה הקמפיין ששמואל עכשיו משתף עם החברים שלו. הוא מפיץ את זה לכל החברים, והוא מבקש מהחברים לעזור לו, לתמוך בו, לתרום בקמפיין שלו. וכאן אנחנו רואים בצד את כל האנשים שכבר תרמו בקמפיין שלו. יאיר תרם 180 שקל, יצחק תרם 100 שקל, ואם הם כתבו הודעות אישיות, אז גם ההודעות אישיות יפעילו כאן. בהצלחה, משפחת רק, כל הכבוד שמואל, תודה על הזכות, ותודה על הזכות לתת, good luck on your run, ממש הם נכנסים ותורמים כדי לתמוך בחבר שלהם. כמובן שהקמפיין הוא דו-לשוני, אז אם אני לוחץ על אנגלית, אז אני אגיע לאותו קמפיין באנגלית, זה בדיוק אותו קמפיין של שמואל, פשוט בשפה האנגלית, ואנחנו רואים כמה הוא הצליח להתרים, כאן הוא התרים 2,300 שקל כבר מ9 תורמים. עכשיו, כדי לחזור לקמפיין. עכשיו, איך אתם מצטרפים בעצם לקמפיין שלנו, לישראל תורמת מרתון? קודם כל, אתם צריכים ליצור קמפיין גיוס תרומות חברתי, מהסוג שהראיתי לך של לקט ישראל. איך אתם עושים זאת? אתם נכנסים ללינק הזה, באתר ישראל תורמת, אתם תגיעו לעמוד שמתאר לכם אודות מה שנקרא קמפיין גיוס תרומות חברתי, שם יש הוראות מפורטות אודות איך יוצאים קמפיין, מה זה הקמפיין, ואז לינק ליצירת הקמפיין עצמו. זה יכניס אתכם בתוך ממשק שמאפשר לכם באופן עצמאי ליצור את הקמפיין שהראיתי לכם עכשיו, להציל את היעד, להעלות את הבאנר, וגם יש אפשרות לעשות קוסטומיזציה לעלות נוספת. ברגע שיצרתם קמפיין, אתם נכנסים ללינק הזה, ושם אתם שמים את הלינק של הקמפיין, משפט 1 או 2 על הקמפיין עצמו, ואז אנחנו נעלה את זה לאתר שלנו. אבל אל תסתפקו בזה, אנחנו נקווה ואנחנו נפעל לקידום אתר המרתון, אבל כמו עם Giving Tuesday, הצלחה תלויה בעבודה הקשה שלכם. אתם צריכים לקחת את הקמפיין שאתם יצרתם, ואתם חייבים לבוא אל הציבור שלכם, דרך האימייל, דרך הפייסבוק, דרך כל אמצעי שתוכלו לחשוב עליו, ולבקש מהציבור להצטרף לקמפיין ולרוץ למענכם. הצטרפו, רוצו מעננו עם כל 500 שקל שאתם תגייסו, אנחנו ניתן לכם גיפט קארד,
או כל אינסנטיב אחר שאתם רוצים לחשוב עליו. הגיפט קארד הוא סתם רעיון כללי שאנחנו יצרנו, אבל אם יש לכם רעיון יותר טוב, אינסנטיב יותר אפקטיבי, אז תציעו להם את זה. אבל תביאו להם למצב שבו הם ירצו להצטרף לקמפיין, ללמוד שהקונספט לגמרי חדיש וזר להם. תקדמו את זה באתר שלכם, בבאנר. תשימו באנר וקישור לקמפיין. תעשו פנייה לתורמים באימייל. שיש בו הרבה עידוד ותמיכה וסיוע ותודות. זה לא מספיק להגיד, חבר'ה, הצטרפו לקמפיין, זהו, והנה לינק. צריכים קצת להסביר לו למה לרוץ, מה זה לרוץ, ולמה זה יכול להיות מאוד מאוד כיף לעזור לנו לקדם את הקמפיין המאוד חשוב הזה, שהוא למען מטרה מוחשית זו או אחרת. והתמריצים, תשמע, הם לא פוגעים. במקרה של לקט הם החליטו דווקא לתת אלטרנטיבות. הם אמרו, ניתן לכם שובר, או אם טרם נרשמתם למרתון, תירשמו דרכנו, ואנחנו נכסה את עלות ההשתתפות שלכם במרתון. תוכלו לרוץ בלי לשלם שקל. איזה אינטנטיב משמעותי זה. ושתדעו, אם מרתון ירושלים לדוגמה, אתם יכולים לפנות למרתון, אני יכול לתת לכם את האימייל או את הטלפון אם אתם רוצים. הם ייתנו לכם שם משתמש וסיסמה לאיזושהי מערכת אינטרנטית שיש להם. אתם יכולים לבקש מהציבור שלכם פשוט להירשם דרכיכם. אתם תגידו למרתון ירושלים מי נרשם דרכיכם. אתם תשלמו דמי השתתפות נמוכה יותר, ואפשר לשלם שבוע לפני המרתון עצמו עבור כל הרצים שעכשיו רצינו למענכם. אנחנו בקמפיין הכללי התחלטנו לרדת מהעניין הזה משתי סיבות. אחד, כי לא היינו בטוחים שהאינסנטיב הספציפי הזה יהיה מספיק אפקטיבי. דווקא נפגשתי עם חברת שוונג שמנהל הרבה מהאירועים האלה והרבה מהרשומים, ואמר לי, האנשים האלה כבר נרשמו או כבר ירשמו לבד, אבל תמיד רוצים עוד ציוד. אז אולי תן להם עוד ציוד, זה יכול להיות האינסנטיב הכי טוב. אז דווקא הלכנו לכיוון הזה, אבל אתם יכולים לעשות כל דבר שמתאים לכם. אפשר להגיד, אם אתם תגייסו 1,000 שקל, אנחנו ניתן לכם X, ואם תגייסו 2,000 שקל, אנחנו נזמין לכם בטקס אצל העמותה, אצל המנכ"ל, מה שתחליטו. אבל האינסנטיבים הם אפקטיביים, הם עובדים. אז תחשבו אליהם או תלכו עם הברירת מחדל שלנו, שזה 100 שקל על כל גיוס של 500 שקל. הייתי מעודד אתכם גם לפנות לעסקים. אפשר לבוא לחברה שיש לכם קשר איתו, ולהגיד, שמעו, אנחנו רוצים עכשיו לארגן כזה קבוצת ריצה של אמדוקס למען העמותה שלנו, האם אתם תסכימו שניצור לכם איזשהו קמפיין אינטרנטי, והקמפיין שאתם יכולים ליצור למען העמותה שלכם דרך הפלטפורמה של ישראל תורמת, אפשר גם ליצור עוד קמפיין, עוד פלטפורמה עבור חברה מסוימת. תיצרו קמפיין עבור חברה שיש לכם קשר איתה, ואז תבקשו מהחברה להפיץ אצל העובדים. העובדים עכשיו יצטרפו לקמפיין הארגוני, הקבוצתי, ואז החברה יכולה להראות לעובדים אחרים, ללקוחות, אולי למנכ"ל בסוף הקמפיין, כמה כל עובדי אמדוקס, אינטל, בנק הפועלים הצליחו לגייס ביחד למען העמותה שלכם. אם באמת יש לכם קשר חשוב כזה ואתם צריכים קצת יותר הכוונה, תשלחו לנו אימייל, נשמח לשלוח לכם אולי דוגמה לאימייל שאפשר להפיץ לחברה, ודוגמה לקמפיין שאנחנו יצרנו עבור חברה מסוימת כבר. כתבו כמובן ברשתות חברתיות, אין ספק, טוויטר, פייסבוק, קדמו. אתם יכולים להיכנס ללינקים של לקט, כמו שהראיתי לכם, וקצת לצפות על הטקסט, על השפה העיצובית שהם בחרו בה, וללכת לכיוון הזה, ללכת לכיוון אחר. החשיבות היא הפשטות של ההצטרפות לקמפיין. וזה היופי שבמערכת הקמפיינים החברתיים שלנו. אדם יכול ליצור לעצמו קמפיין או להצטרף לקמפיין שלכם על ידי לחיצת הכפתור, חיבור לחשבון פייסבוק וכתיבת משפט אחד או שתיים. עכשיו, איך הרץ עצמו מצטרף? כמו שתיארתי,
קודם כל הוא נרשם למרתון, או בפורמט הקלאסי, הוא יירשם באופן עצמאי למרתון תל אביב או למרתון ירושלים. תזכרו, מרתון תל אביב זה בסוף פברואר, מרתון ירושלים באמצע מרץ. הוא נרשם באופן עצמאי, אז הוא מקבל את הלינק שהפצתם אליו, או הוא נכנס לישראלתורמת.marathon.org ואז מוצא את הקמפיין שלכם, נכנס לעמוד הקמפיין, לוחץ על הכפתור הזה שראינו הצטרפו, ואז יוצר לעצמו קמפיין אישי. אז הוא לוקח את הלינק הזה, מעלה את זה לקיר הפייסבוק שלו, שולח את זה לאימייל לכל החברים שלו, פונה לציבור ומבקש מהציבור תרומות למען הקמפיין שלו. זה חלק מאוד חשוב, למרות שכתבנו את זה בעמוד הקמפיין שלנו, הרבה ישראלים לא כל כך מבינים את הקונספט הזה של גיוס תרומות אישי. הקמפיין של הרצים שלכם יהיו מאוד אפקטיבי, לא אם יבוא אל הציבור שלהם ויגידו, חבר'ה, יצאתי קמפיין, בואו תרמו לעמותת צבע, הקמפיין יהיה אפקטיבי אם הם יבואו ויגידו, חבר'ה, יצאתי קמפיין למען עמותת לקט, בואו תעזרו לי, בואו תרמו בקמפיין שלי, אני רוצה עכשיו לעזור לעמותה הזאת, בואו תעזרו לי, הפנייה צריכה להיות כמה שיותר אישית. וכמובן שצריך ללמד אותו שברגע שאתה מבצע תרומה, יאללה, תגידו לו תודה. תודה על התרומה שלך, אולי תוכלו לספר לכל החברים שלך על הקמפיין שיצאתי, זה מאוד אפקטיבי. וכמובן שעל כל 500 שקל בקונספט שלנו הוא יקבל גיפט קארד בשווי 100 שקל מוורטיימר ספורט. אני רואה ששאלתם כמה שאלות, אני אגיע לכל השאלות האלה בסוף. עלויות הקמפיין, מאוד פשוט. אין עלויות רישום, אתם יכולים ליצור קמפיין חברתי בחינם, אין עלות חד פעמית, אין עלות חודשית, כלשהם, נעלה אתכם לאתר הקמפיין בחינם, בעל הבית ישתגע כמו שאומרים. עמלת הסליקה של הקמפיין היא עמלת הסליקה הרגילה של ג'ריס או של כל הקמפיין, העמלה מתחילה ב-5.9%, כמובן שרק עמותות שהן מנויי ישראל תורמת, יש להם מנוי שאתם משלמים עליו ומדי חודש מקבלים את העמלה המסובסדת הזאת או הנמוכה הזאת, אם אתם לא מנויים אז יש עמלות קצת יותר גבוהות, אתם יכולים להיכנס לעמוד הזה ולראות את כל פירוט העמלות, אין שום דבר נסתר כאן. שני, אנחנו דיברנו על שוברי קנייה, בעצם שנהיה ברורים שלא יהיה אי הבנות. השובר קנייה הזה ישולם בעצם על ידיכם, זה יבוא מהתרומות שיגייסו בפועל. אנחנו נקנה לכם את השוברים, וכבר השגנו איזשהו מבצע, שבו כל שובר של 100 שקל יעלה רק 85 שקל, אבל בעצם אנחנו נקזז את העלות הזאת, אנחנו נוריד את העלות הזאת מהתרומות שיגוסו בפועל על ידי הרצים. עכשיו, אולי זה נשמע הרבה, אבל בפועל זה לגמרי קונספט או נוסח של אם לא גייסתם, לא שילמתם, שזה העמלה שלנו, ואם הרץ לא מגייס, אז אתם לא יכולים לפצות אותו. נכון שאתם צריכים עכשיו להוציא 85 שקל על ה-500 שגייס הרץ את זה, אבל הרץ הזה עכשיו גייס לכם 500 שקל. אתם יוצאים עם 415 שקל בתרומת סך הכל. זה לא הפסד של 85, זה זכייה של מעל 400 שקל לכל אדם שמגייס לכם 500 שקל. אז בעיניי זה יכול להיות דיל מאוד טוב. כמו שאמרתי, ישראל תורמת בתור מי שעכשיו נאמן לכסף, אם עכשיו המגייס תורם מטרים 500 שקל, אנחנו ניקח 85 שקל, אנחנו נקנה לו את השובר, אנחנו נשלח לו את השובר, ואז אנחנו נעביר לכם את התרומות שנותרו, את 415 שקל, מינוס עמלות הסליקה שלנו, כמובן. אבל אל תהיו נאיבית גם כן, אם לא תפעלו, אתם לא תגייסו, אי אפשר סתם לחשוב שתוכלו ליצור קמפיין
לשים את הלינק בטופס, ואז אנחנו נעלה אתכם לאתר הכללי, ופתאום wonders will be worked. אתם חייבים עכשיו לפעול, אתם חייבים לקדם את זה מול הציבור שלכם, אתם חייבים להביא את הציבור שלכם למצב שבו הם ירצו להצטרף לקמפיין שלכם. כי בלי הקידום הזה, ההצלחה שלכם תהיה לא גדולה בעיניי. נכון ששלווה וסנרייז גייסו הרבה כסף בקמפיינים שלכם, אבל הם עבדו מאוד מאוד קשה מול הציבור שלכם, בקידום הקמפיין, ביצירת קשרים אישיים, אפילו בהרמת טלפון, ובהרבה עבודת שטח, בגיוס הרצים, ובתמיכה לרצים אחרי שהרצים הצטרפו לקמפיין. יש אופציות נוספות לקמפיין, למרות שאין עלות רישום, נשמח לעשות איתכם דברים נוספים. אחד, אם אתם רוצים ליצור מיני סייט ייחודי, כמו שיצאנו ללקט, ויש זה הקישור לקט מרתון, שבו אפשר לראות את המיני סייט הייחודי שיצאנו ללקט, נשמח לעשות זה, בעלות של 1,000 שקל. אם אתם רוצים פגישת ייעוץ איתי, אז אני מציע אותו בעלות ממש מסובסדת. פגישת ייעוץ של שעתיים, אני מוכן לעשות את תמורת 350 שקל. ואם בכלל אתם לא תספיקו, או אתם כבר מפעילים אירוע ספורט משלכם, לדוגמה אנחנו בדיבורים הרבה זמן עם עמותת אתגרים, להפוך את אירוע הרכיבה במדבר שלהם לאירוע התרמה. אם אתם עכשיו רוצים לחשוב כיצד אפשר להפוך את אירוע הספורט שלכם לאירוע התרמה, נשמח לחשוב איתכם על כיצד לעשות את זה, ונשמח לספק לכם פלטפורמה ממותגת שיכול לאפשר לכל מי שמשתתף באירוע ספורט לעשות את זה במסגרת מעוצבת וממותגת. בעיניי זה יכול להיות מאוד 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 אפקטיבי, ויכול לעזור לכם לגייס הרבה יותר תרומות. כי היום בהרבה אירועי ספורט שאני רואה, אתם מבקשים מהמשתתפים, חלק מההשתתפות בעצם לשלם 50 שקל, 100 שקל, אני חושב אתגרים ביקש משהו 80 שקל, לא זוכר בדיוק את הסכום, אז בעצם כל משתתף גייסתם ממנו 80 שקל. מה זה 80 שקל כל אחד? בקמפיינים האינטרנטיים האלו, כל רץ או כל רוכב מגייס בממוצע מעל 2,000 שקל. אם אפשר שכל אחד שמשתתף באירוע הספורט שלכם מגייס לא מגייס לכם, נותן לכם הכנסות לא של 80 שקל, אלא של 2,000 שקל, ולא רק 2,000 שקל בהכנסות, אלא גם המון, אולי 10, אולי 20 שמות של תורמים חדשים, בעיניי זה obvious, אתם חייבים ללכת לכיוון הזה. או אפילו להציע 2 מסלולים, מי שמשתתף בקמפיין או באירוע הספורט שלכם, יכול לשלם מהכיס, או יכול לגייס מכם תרומות. אפשר להציע את 2 מסלולים, נשמח לחשוב איתכם כיצד להפוך את הקמפיין שלכם לאירוע כזה, ונשמח לספק לכם פלטפורמה כזאת. זהו, התעייפתי, סיימתי, אני חושב שעמדתי בזמנים, אני עכשיו אעבור על השאלות שכבר נשאלו, ואתם מוזמנים לשאול שאלות נוספות. רקפת שאלה איך כל רץ עכשיו מטרים אחרים כספונסר. בעצם כמו שאמרתי, הרץ יוצר לעצמו קמפיין דרך כפתור ההצטרפות ודרך חשבון פייסבוק שלו. נוצר לו קמפיין אישי מכל דבר עם לינק ייחודי, הוא לוקח את הלינק הזה, הוא מעלה את זה לקיר הפייסבוק שלו, הוא פשוט שולח אימייל לכל החברים, והוא אומר דבר מאוד פשוט כמו, חברים, האם תוכלו לעזור לי, אני מקדם קמפיין למען העמותה הזאת, אני רץ במרתון, האם תוכלו לעזור לי? פנייה מאוד פשוטה כזאת, בעיניי חבר טוב, בן משפחה, ילד, אבא, סבא, איך הוא לא יכול לענות בחיוב. אבל הפנייה האישית היא מאוד חשובה. ענת שאלה איך זה מופיע בפייסבוק, הוא יכול להשתיל את הלינק בפייסבוק בצורה מאוד פשוטה, או הוא יכול ללחוץ על כפתור הפייסבוק שמופיע על הקמפיין עצמו. יש המון דרכים להעלות את זה לפייסבוק, לטוויטר. אם שר שואלת אם אין לו חשבון פייסבוק,
קצת דילגתי כי זירזתי, אבל איפשהו נרשם דרך חשבון הפייסבוק, היה אופציה לא להירשם דרך פייסבוק, אלא להירשם דרך כתובות אימייל. So if he doesn't have a Facebook account, he could very simply just use his email address to create a campaign. We're promoting, אנחנו מקדמים את הפייסבוק, כי זה דרך מאוד מאוד פשוטה להירשם, וגם אין לו צורך עכשיו לייבא תמונה איכשהו מהמחשב שלו, כי פשוט זה שואב את תמונת הפייסבוק שלו מחשבון הפייסבוק שלו, אבל יש לו את האופציה להירשם דרך כתובות אימייל. רי שואלת אם יש גיל מינימום להשתתף במרתון, ממש הפוך. שני המרתונים, תל אביב וירושלים, עורכים חזק על הקהילתיות של המרתון. יש מסלול של 5 קילומטר, אני מודה שאני השתתפתי במסלול הזה, כי יש לי בעיות ברכיים. יש מסלול, מה שנקרא מסלול עממי, גם במרתון תל אביב, גם במרתון ירושלים. אני ראיתי ילדים מאוד מאוד קטנים משתתפים בקמפיין הזה, ילדים בני 8-9, ראיתי קבוצות של בתי ספר משתתפים, זה ממש רלוונטי לכל גיל. אבל גם כן, לא הייתי סתם מציע לכם לזרוק ילד בתוך אגם של משתתפים, אפשר ליצור איזושהי קבוצת ריצה שירוצו ביחד, ממש כחלק מקבוצה. אני ראיתי עמותת כנפיים בקרמבו שנה שעברה, אפילו הדפיסו טישרטים לכל מי שרץ חלק מהקבוצה שלה, לצערי הם לא הביאו את הרצים ממש להתרים כספים למענם, אבל הם כן רצו ביחד כחלק מקבוצה, שזה מאוד מאוד נחמד. לא רק כי זה נותן תחושה של שייכות, אבל זה גם נותן יותר חשיפה במרתון עצמו לעמותה שלכם. ריס גם שואלת, יש משהו במקום לרוץ? לא כל כך הבנתי את השאלה. קמפיין אחר. אתם יכולים להשתמש בפלטפורמה שלנו לכל מטרה. קמפיין גיוס תרומות בפורים, קמפיין גיוס תרומות בפסח. בינינו זה דרך מאוד מאוד אפקטיבי ליצור קמפיין גיוס תרומות אינטרנטי, כי לא רק הוא מציע לכם פלטפורמה ליציאת קמפיין בצורה מאוד ויזואלית, ולא ראיתי לכם את האופציה, אבל גם אפשר ליצור רוביקה, כמו שאתם אומרים בהרבה אתרים של קראודפנדינג, אם אתם תגייסו או תרמו 100 שקל, אז תקבלו ככה, 200 שקל תקבלו ככה, 500 תקבלו ככה, גם את זה אפשר לצרף, אבל לעומת הרבה פלטפורמות אחרות שאתם התחלתם לראות בשוק, בפלטפורמה שלנו אפשר להפוך את הציבור שלכם לא רק לתורמים, אלא גם למתרימים. הם יכולים לא רק לתרום, הם יכולים להצטרף לקמפיין, ואז לגייס תרומות למענכם. ובעיניי, זאת הדרך להפוך את הקמפיין להיות ויראלי. כי אם תיצאו עכשיו קמפיין לגיוס תרומות, זה סתם רגיל, או יש לכם פנייה לגיוס תרומות למען קמפיין שיצרתם, אתם יכולים לבקש מהציבור שלכם להעלות את זה לפייסבוק או לשתף עם החברים, אבל מה תהיה רמת האפקטיביות הזאת? אם אני אעלה פוסט של העמותה להכיר הפייסבוק שלי, החברים שלו לא ייענו, כי הם לא מחוברים למטרה כל כך. הם ייענו כשהפנייה שלי אליהם יהיה מאוד אישית. הפנייה שלי לא תהיה, חבר'ה בוא תעזור לעמותת לקט, כי יש להם קמפיין, הפנייה הולכת להיות, חבר'ה בוא תעזור לי בקמפיין שאני יצרתי. זה מה שנקרא, הכל במילים, הכל בפנייה, זה שיווק, אבל יש קסם בשיווק. כמו שאמרתי, לא צריך חשבון פייסבוק. מתאים לדעתכם, רומי לא כל כך הבנתי את השאלה לגבי להתכונן להם גיפט קארד, לא הבנתי את השאלה לגבי גיפט קארד רומי. האם זה משנה שאין לכם סעיף 46? אני אומר שזה תמיד חשוב לתורם לקבל את הזיכוי ממס. עם זאת, כמי שלא ציינתי, אבל הייתי צריך לציין, בקמפיין הזה לכל תורם אמריקאי ובריטי כן יש זיכוי מס, אם אתם זכאים לגייס במטח דרך ישראל תורמת. אז כן תהיה זכאות לתורמים בחו"ל,
גם בפלטפורמה עצמה, שכחתי לציין, ניתן לבצע תרומה בעד 17 מטבעות שונים, גם פרנק שוויצרי, גם ביורו, גם בדולר אוסטרלי. אם אין לכם סעיף 46, זה משפיע, זה יוצג בעמוד הקמפיין שהתרומה לא תהיה מוכרת לפי סעיף 46. עם זאת, לפי הנתונים שאנחנו פרסמנו חודש שעבר, רק 3% של משקי בית ישראלים מנצלים את הזיכוי מס. אז מסתבר שזה לא כל כך חשוב ל-97% ממשקי בית ישראלים. והמציאות היא שאם אני מנסה עכשיו לתמוך בחבר שלי, אם אין זכו במס, זה פחות חשוב לי, כי אני תורם יחסי סכום קטן, 50 שקל, 100 שקל, ואני רוצה לתמוך בו, אז אין לי ברירה. לגייס חברים מדף או משהו אחר. ריס בהחלט, כמו שאמרתי, אפשר להשתמש בפלטפורמה הזאת של social campaign, של קמפיינים חברתיים לצורך כל מטרה, זה לא חייב להיות אירוע ספורט, אבל מכיוון שהקונספט הזה מגיע לארץ כבר, של ריצה למען מטרה, לימוד שמרתון תל אביב לגמרי הפיל את הכדור, בקידום הקונספט או קידום הקמפיין, יותר ויותר רצים מודעים למה שקורה בחו"ל. אם יש רץ ישראלי שהשתתף במרתון תל אביב, מרתון לונדון, מרתון בוסטון, מרתון ניו יורק, הוא מבין שהוא לא יכול להצטרף בכלל, הוא לא יכול להשתתף, אלא אם כן הוא מתרים למען עמותה. אז למה, אם הוא יקבל את ההזדמנות לעשות זה גם בארץ, אז למה לא, במיוחד אם הוא מחובר אליכם כבר, כי הוא חלק מהקהילה שלכם. רומי שואלת לגבי יצירת קמפיינים קבוצתיים. כן, אפשר ליצור קמפיינים קבוצתיים. אם לדוגמה אתם רוצים ליצור קמפיין של חברת אינטל שרצים למען עמותת אתגרים, אתם יוכלו ליצור קמפיין כזה, ואז כל התתי קמפיינים של עובדי אינטל שהצטרפו לקמפיין הקבוצתי הזאת וגייסו תרומות, השתקפו בקמפיין הקבוצתי של אינטל. אינטל יכול לראות בסוף הקמפיין כמה נתרם על ידי כל עובדי אינטל. כן, כל הקבוצה תציב לעצמה יעד. בפלטפורמה שלנו כרגע הלכנו לקונפיגרציה שבו הרץ עצמו או האדם שמצטרף לקמפיין לא צריך לבחור לעצמו יעד כספי. הורדנו את זה כי ראינו שזה הפחיד הרבה תורמים מתרימים ישראלים, לא כל כך הבינו את המשמעות של יעד, הם חשבו שבאמת הם חייבים להגיע ליעד הזה או איכשהו יפסלו אותם, כל יעד נראה להם קצת מפחיד, אז אמרנו לא צריך לבחור יעד, תגייסו לפי היכולת שלכם, ואתם בתור עמותה ברגע שאדם נרשם או יצטרף לקמפיין שלכם, דרך החשבון שממנו אתם יוצרים את הקמפיין, יש לכם תיעוד של כל קמפיין שנוצר למענכם, ותוכלו לתקשר דרך האימייל או דרך הטלפון עם המתרים הזה. ואם אתם רואים שהוא רק הצליח לגייס כמה תרומות בודדות ורק כמה מאות שקלים, אתם יכולים לפנות אליו באימייל ובטלפון, היי דוד, מה העניינים? ראיתי שיצרת קמפיין למעננו ואתם רצינו למעננו, אתם רוצים אולי עזרה, אתם רוצים ייעוץ, יש לנו אפילו הכנו מיין נוסח שתוכלו לשלוח באימייל לכל החברים שלכם, נשמח לעזור לכם איך שאתה צריך. אז אנחנו נותנים לכם את הכלים לתקשר איתו, את פרטי הקשר שלו, ואתם חייבים עכשיו לקדם את הקשר מולו. בעת הקמת אתר הקמפיין, אם אתם מנויי ישראל תורמת, ואני מדגיש את זה כל הזמן, יש לכם מנוי שאתם משלמים עליו כל חודש, או אתם לקוח MySite, אין שום בעיה, אתם יכולים להרים טלפון, ללמוד שאנחנו ניתן לכם הדרכה יחסית טכנית. אם אתם באמת מסתבכים, אתם יכולים לשלוח לנו אימייל, אתם יכולים להתקשר, אם אתה לא מנוי ישראל תורמת, אז תשלחו לנו אימייל, עם בעיה ספציפית, אשמח לעזור לכם. ללמוד שהממשק, אני מבטיח לכם מאוד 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 פשוט לשימוש. משהו לא ספורט, כן, ריס אמרתי. אוקיי, ריס, אז עניתי על השאלה, אז אני אשלח לכם הקלטה של הוובינר, אם פספסת
את התשובה שלי. הוא לא צריך לגייס את זה דרך פייסבוק, אבל חשבון הפייסבוק מאפשר לנו לשאוב את כתובת האימייל שלו ואת התמונה שלו, וכך יצאנו חשבון. הוא יוכל גם ליצור חשבון והצטרף דרך כתובת אימייל, אבל חייב להיות או פייסבוק או אימייל, אי אפשר רק טלפון, כי בסוף של דבר הוא הולך לקדם את זה בצורה אינטרנטית, והולכים לתרום לו בצורה אינטרנטית. אגב, כחלק מהממשק, כחלק מחשבון הניהול שתקבלו כשאתם תיצרו את הקמפיין, ישנה אפשרות גם להוסיף לקמפיין הכללי או לקמפיין של רץ ספציפי, תרומות שאולי יתקבלו דרך צ'ק. לדוגמה, יש חברה שרוצה לתרום לקמפיין שלכם או רוצה לתרום בצ'ק, זה אין בעיה, הם יכולים לשלוח לכם את הצ'ק הזה בדואר, ותוכלו להוסיף את התרומה הזאת באופן ידני לעמוד הקמפיין, וזה ישתקף ביעד גיוס תרומות שעולה. כמובן שאין עמלת סליקה על תרומות בצ'ק שאתם תעלו לקמפיין. אין צורך בביטוחים כלשהם, כי אתם לא נרשמים עבור הרץ בפורמט שאני מציע. בפורמט שאני מציע, הרץ נרשם, הוא כבר רשום, ואז הוא פונה אליכם. אז אין לכם שום קשר או שום התחייבות מול המרתון עצמו. אני מאוד אהבתי את הפורמט הזה, לעומת בואו תירשמו דרכנו ואנחנו נשלם את עלות השתתפות, כי לדוגמה במרתון תל אביב הם סוגרים את הרישום בעוד כמה שבועות בודדים, למרות שהמרתון הוא רק באמצע פברואר. אז בדרך הזו אתם יכולים לפנות לכל מה שנרשם ולהגיד לו, עד יום המרתון עצמו אתם יכולים להצטרף אלינו ולגייס למעננו. אני אפילו מכיר אנשים שבקמפיין של סנרייז המתרימים המשיכו להתרים אפילו אחרי הריצה עצמו, כי הם אמרו לציבור, הצטרפתי, הכל היה סבבה, אבל אני רוצה עכשיו לגייס קצת יותר לעמותה המדהימה הזאת, האם תוכלו לעזור לי? והמשיכו לקבל תרומות אפילו חודש לאחר מכן. השובר הזה יבוא, זה לא 380 שקל טלי, זה אתם תצאו מ-415, כי עלות הכרטיס של 100 שקל תהיה 85 שקל. העמלה שלנו נגבית על מה שגויס, ללא קשר לעלות השובר. אם אתם רוצים להגיד לנו שאתם בכלל לא רוצים לוותר על זה, על הגיפט יארדינג, אפשר לידע בעמוד הבית של הקמפיין שלנו שהמבצע הזה לא חל אליכם ואי אפשר לקבל. בנוסח שלי, ברעיון שלי, תציעו את זה כי אין לכם מה להפסיד. כי אם אדם לא יצטרף, כתוצאה לזה שאין לכם איזושהי תמריץ או אינסנטיב, לא גייסתם שקל, זאת אומרת שהפסדתם 85 שקל, בעיניי הפסדתם 415 שקל על ה-500 שקל שהאדם היה יכול לגייס, וה-11 או 10 תורמים שהוא היה יכול להביא למאגר התורמים שלכם. אז בעיניי ההפסד היא לא מה שתשלמו לוורטיים הספורט, זה מה שתפסידו כתוצאה מהאי הצטרפות הרץ הזה לקמפיין שלכם. כן, נראה לי שאני חסיתי את כל השאלות. אם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים לשלוח אותם אלינו לכתובות האלו. טל בחופש בשבועות הקרובים, אבל המייל יועבר לגורם אחר אצלנו. אתם יכולים לשאול שאלות באימייל בקשר לקמפיין, בקשר ליצירת משהו ייחודי. תודה על ההקשבה, היה כיף מאוד, ובהצלחה בקמפיין.